אנחנו פשוט רוצים להפסיק את המצור על גזה, ואנחנו עם הילדים שמתו בגזה ועם כל השהידים, אז אנחנו רוצים להפסיק עכשיו את כל מה שקורה בגזה, את המצור, את כל המלחמה שעושה מדינת ישראל שם. אנחנו רוצים להפסיק את זה עכשיו ומיידי, ואנחנו רוצים שכל העולם יהיה איתנו עם זה. אין ספק שהעיר לוד היא עיר מעורבת ועיר שגרים בה 30 אלף תושב במגזר ערבי פלסטיני, ומה שמתרחש בעזה חייב לקומם את כל העולם, לא רק בלוד אלא בכל העולם, על מנת לעצור את ההרג של ילדים ואנשים וקשישים שהם חפים מפשע. החברה הערבית הפלסטינית בתוך מדינת ישראל לוקחת עמדה ברורה עם העם הערבי הפלסטיני גם בגדה וגם בעזה, וזה מתקיים בכל מקום. זה שהחברה הישראלית לא מסכימה לראות את זה, זה לא אומר שזה לא קיים. יש פה בנות שאימהות שלהם בעזה, שהן מחכות לשמוע שהאימהות שלהם ימותו עוד מעט. אמא שלי ילדת עזה וכל האחים שלה בעזה. יש לי דודים ובני דודים. דודה שלי אחת, הרסו לה את הבית, היא נמצאת כרגע, היא עברה לדוד שלי. הם גרים בשייח' רדואן. מעל 1,700 הרוגים, זה משהו שלא נתפס, לא נכנס בראש. אנשים פה זה בני משפחותיהם שנהרגים שם, אנחנו בסך הכל... לכל אחד מאיתנו פה, אם תשאלו אותו, יגיד לך שיש לו קרובי משפחה בעזה. זה העם שלנו, זה המשפחה, זה אותו משפחה, זה האחים שלנו והאחיות שלנו. זה יותר מהזדהות, פגיעה בהם, זה פגיעה בנו. אני חושבת שזה גרוע מאוד שהם מפגינים, לא שהם מפגינים נגד הרג ילדים, אלא שהם לא מפגינים נגד החמאס. אני חושבת שזה הכל שהיה צריך להישמע. אי אפשר רק לבכות על הרג ילדים. מה הם רוצים, שהטילים יעופו עלינו עוד? אנחנו שומעים על מלא פיטורים כרגע, בגלל התבטאויות שלנו, בגלל חופש הביטוי. ויש, זה אחד הדברים, ואנחנו כן, אני אישית בלוד לא מוגנת בכלל. הימין ראית, כאילו היינו צריכים להגיע היום לבית משפט כדי לצאת להפגנה, כדי שראש העיר, אפילו ראש העיר שלנו תומך בימין, הוא היה, לפני שבועיים הייתה פה הפגנה, ראש העיר עמד בצד השני עם הימין נגד ההפגנה שלנו, והוא לא, הוא זלזל ברגשות של אנשים. יש להם זכות מוקנית על פי חוק להביע את מחאתם, וחלק מתפקידנו לאפשר להם את זה. שיעשו שלום ויתנו להם מה שהם רוצים, שיעשו להם לחיות, לצאת, הם עושים, שמו אותם במסגרת לא לצאת, כמו חיות, גר חיות, לשים אותם במסגרת וזהו.